יודע, זה סקרנית הדעת מי יש בארגז. קדימה, את יכולה לפתוח את ארגז ההפתעות שלנו. מה היא משתוללת? ראתה הולו-אופ, היא עושה הולו-אופ. דווקא עושה טוב. אולי תסביר למה היא צריכה לעשות. 4, 5, 6, 7, 8, 9, חבל. אדל, המשימה שלך הולכת ככה. יש לה חישוק, ואת צריכה לגרום לכמה שיותר אנשים לעבור דרך החישוק, בלי שיגעו בו. בהצלחה. סליחה, את רוצה להשתתף בניסוי ממש מגניב, את נראית לי ממש מתאימה. בואי. על איזה ניסוי מדברת? שימי לב. שימי לב. זה ממש ממש מגניב, זה כאילו, את הולכת לעבור בחיזוק הזה. ועם מי מדברת? ובעצם, מאז שתיכנסי, משהו בתודעה שלך, במוח שלך, בלי שתשימי לב, ישתנה וחייך יהפכו להיות, כל דבר שתסתכלי עליו יהיה ורוד יותר. אני גם רוצה להשתתף בניסוי. יאללה, קדימה. יאללה, תעברי. לא לקפוץ. לאט, לאט, רגע, רגע, לאט, לאט. רגע, אסור לגעת בשום מקום, זה, אוקיי. יאללה, שלוש. יאללה. טוב, אחי. יואו, איזה תותח, וואו. מעולה, מעולה, וואו. יפה, יואו. רגל, זהו. עצרי, עצרי, עצרי. ראש, את ממש טובה. לא נורא, עוד פעם, עוד פעם. כן, אולי תנסי עם הראש קודם, אולי זה... תנסי. ראש, עשינו, מצוינת. יפה, יפה! יואו, ענקי! בואו נסבך לך קצת העניינים. אולי שילכו ברוורס? אדל, תעביר אותם בחישוק, אבל הפעם שילכו אחורה. ענקית. עכשיו את רק צריכה לחזור ברוורס. 3, 4, רגל, גב, טוב! כאילו, אני עם הגב צריכה? אני יכולה לעזור לך, כן. בואי, ככה בדיוק. אוי, נגעת, אבל לא נורא. רגע, איך קוראים לך אגב? ליאל. ליאל, סבבה, ליאל. אני הולכת פשוט לסובב את זה על הרצפה, ואת צריכה לעבור. בלי פחד, ליאל, באמת זה לא עושה. היא כבר מציעה דברים בעצמה, היא לא צריכה אותנו. 3, 4, ויאללה, מהר, מהר, מהר. יאללה, לעבור, לעבור, ליאל. ליאל, בלי פחד, ליאל. עכשיו, אני מכתירה אותך למלכת החישוקים, כי בקושי יש מי שצליח את זה, אוקיי? אלופה, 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 מלכת החישוקים. אדל, את מלכה בעצמך. מי ישבור את השיא של ליאל? מי ישבור את השיא של ליאל? אדל, אני מכתיר אותך כמלכת החישוקים של בלאגניקס. כל הכבוד, את מלכה. אה, ברכה דברה, בילי, בילי, מקרנה. בלאגניקס.